גם יכול לעשות גירוי. מה שצריך לעשות, קודם כל, לפני שזה קורה, הדבר הכי טוב לעשות זה מניעה, שלא יקרה. אז כמו שאמרת, צריך להחליף לעתים תרופות, החתלות תרופות, ולהשתמש על בסיס קבוע במשחה לתינוק, משחה לאזור החיתול. אני הרבה פעמים נתקלת בהורים שנזכרים להשתמש במשחה רק שקורה משהו, וזה לא טוב. נשים משחה באופן קבוע? כן, משחת חיתולים, כן. אני יכולה להגיד לך שבטיפת חלב אמרו לי, אל תשימי משחה יותר מפעם ביום. יש משחות טובות שהתפקיד שלהם הוא בעצם לשמש כחיץ בין האור העדין של התינוק שלנו ובין הסביבה העוינת, שזה ההפרשות, השתן והצואה וכן הלאה, וזה שומר על האור. ואם נוקטים בשיטה הזאת של החתלות תכופות עם שכבת מגן, אז בעצם אנחנו שומרים על האור כדי שזה לא יקרה. אוקיי, ואם כבר יש? אוקיי, אז אם כבר יש, אז מי שלא ישתמש עד עכשיו, אז בוודאי להתחיל לחתל לעתים תכופות ולמרוח משחה. יש היום תכשירים שהם OTC. כלומר שלא צריכים מרשם? בדיוק. אנחנו הזכרנו קודם שאחרי יומיים שלושה העסק מסתבך עם פטריות. אז יש תכשירים היום שהם OTC שמשלבים גם את משחת החיתולים הבסיסית שמגנה על האור עם תכשיר אנטי פטרייתי, ואז אנחנו בעצם יודעים שסגרנו פה כמעט את כל הפינות, ואם העניינים לא משתפרים והעניין ממשיך להחמיר, אז כדאי לפנות לרופא. רופא עור? רופא ילדים? גם רופא ילדים יודע לטפל בזה, נכון? נכון ולא נכון. יש... קרייסיס. מה שקורה זה שבאמת כשיש כבר דלקת חריפה עם זיהום משני או פטרייתי או חיידקי, אנחנו נזקקים למשחות שהן תרופות בעצם. אנשים נוטים לחשוב בטעות לפעמים שכל מה שהוא עם שפופרת ופקק זה לא מסוכן, זה לא תרופה ואפשר להשתמש ככל העולה על הדעת. ונורא חשוב לברור את התכשירים האלה בקפידה. ולא תמיד, גם לרופאי ילדים יש את הידע המדויק בדיוק באיזה תכשיר להשתמש. אפשר, כשיש דלקת מאוד חריפה, לשלב עם תרופות שמכילות סטרואידים חלשים, והדגש הוא על סטרואיד חלש, ומרכיב אנטי פטרייתי או אנטי חיידקי, או שניהם גם יחד. ואם לא, אז הם נגמלים בגיל 3, וזה עובר. תודה רבה, דוקטור אפנר, שהייתי איתי הבוקר. ולסיום, אנחנו עם דוקטור דנה פלורנטין, רופאה